בימים הקשים שעוברים עלינו, כולנו מרגישות את העומס כאנרגיה קשה שנמצאת מעלינו. זה יכול לבוא לידי ביטוי בתחושה של מועקה, קושי להירדם, חוסר בשינה, עצבות, מין חוסר סבלנות. בעולמות עליונים מתחוללת סערה ואנחנו יכולות להרגיש אותה. זה משפיע על האנרגיה שלנו ולפעמים מפחיד. אני רוצה לתת לכם תרגיל לטעינה אנרגטית ולהחזרת השקט והביטחון לגוף. תרגיל שאני מיישמת אותו והוא עוזר לי. אפשר לעשות את התרגיל בבוקר כשמתעוררים או במהלך היום, בישיבה או בשכיבה. זו בעצם עזרה ראשונה על מנת ליצור מרחב אנרגטי מלא באור סביבכם. אתן לא צריכות ניסיון קודם, אבל חשוב שתקדישו כמה דקות לתהליך. הדבר החשוב ביותר זה להדליק נר וליצור אנרגיה נקייה שיורדת. תמצאו לכם מקום שקט שבו לא יפריעו לכם. תעצמו את העיניים ותתחילו לדמיין מהפנים איך אתן מרפות את המצח, העיניים, הלחיים, הסנטר, הראש. אחרי זה תרדו לכיוון הכתפיים. יש לנו נטייה להחזיק אותן במתח. תרפו אותן. קחו נשימה עמוקה. פשוט תתרכזו. קחו כמה נשימות. במידה ואתן מרגישות צורך, תוכלו לעשות את זה שוב ושוב, כמה שתרגישו לנכון. ולאחר מכן פשוט תמשיכו ביום שלכם.